טוב, אנחנו פה בפארק פרס ואנחנו רוצים לאחל להילה מזל טוב ולאמלקה שנה טובה וחג שמח. יאללה. היי אחי, מה יש לך להגיד? יאללה, כלום. רק שתחזרי בשלום והעם איתך. הילה, הרבה מזל טוב, אוהבים אותך, חכים שתחזרי כבר לישראל, נחזור לך כמו שצריך ברגטון, אוהבים אותך, חג שמח לך ולאמלקה. תאילנדי לא מזיין באדום. סתום את הפה רגע. ומחכים לך, זה הכל. גיא, מה יש לך להגיד להילה ואמלקה? אין לי שום דבר להגיד, אבל יש לי מנטה ביד. אני גאה בזה. מה, אין לך? אתה לא רוצה להגיד להם חג שמח? מזל טוב, אוהבים אתכם, אוהבים אותך הילה. ואמלקה, מה עם אמלקה? אמלקה, את מלכה, תהני שנה טובה. שנה טובה, שנה מתוקה. אין פלאש. רגע, מי עוד חסר? תהנו, לכו לפול מון, למרות שאין פול מון, אבל תהנו בכל הכוח. תהנו, אנחנו אוהבים אתכם. רפי, אתה רוצה להגיד משהו? רציתי להגיד עוד דבר, להילה, הילה. את היללה, לא הילה. מה אמרת רפי? מה אמרת? כמו באיזה מקום של חקירות. יאללה, נו, הזמן רץ. חכה שתבואי ארצה. מה עם אמלקה? תגיד לשתיהם ביחד. אמלקה, תראי זה הומו! רגע, אני רוצה גם. אמלקה, גיא רוני, מה את רוצה להגיד? מזל טוב, I love you, וחג שמח ושנה טובה. הילה, זה בשבילך. הילה. השירים שאת אוהבת. הילה, איזה שירים. הילה, אני מארגן כאן הסעה למולדת שלך, הילה. תשיר. תשיר. זה בשבילך, הילה. הילה, גיא דופק ברז יום חמישי, הילה. הרבה מזל טוב ולילה טוב.